שלום לכם, הגיע הזמן להתאמן, לפתור כמה תרגילים בנושא של סכום ומכפלה של שורשים. בואו נתחיל. אז הנה התרגיל הראשון, מיצו את סכום ומכפלת הפתרונות של המשוואה 1 מינוס i כפול z בחמישית מינוס i שווה 0. כמה עניינים קטנים שאנחנו רוצים לדבר עליהם. קודם כל שימו לב שכתוב פה פתרונות, נכון? יש לי פה משוואה שאני צריכה לפתור. כשאני פותרת משוואה, מה אני מוצאת? פתרונות. מצד שני, זה פולינום. וכשאנחנו פותרים פולינום לינום שווה לאפס, מה אנחנו מוצאים? שורשים. מצד שלישי, יש לנו שלושה צדדים, זה לא מטבע. אם נעביר אגפים את I לצד שני, ונחלק ב-1 מינוס I, נקבל הוצאת שורש של מספר מרוכב. גם לזה קוראים שורשים. איך שלא תסתכלו על זה, בסוף צריך פה לפתור. לא בדיוק לפתור, מה רוצים שנעשה? רק למצוא את הסכום ואת המכפלה. אבל מאחר ויש לנו פה כל מיני אופציות, יש לנו אופציות שונות להסתכל על הבעיה. אז בואו נראה מה האופציות שלנו. מצד אחד, בפעם הקודמת הייתה לנו בדיוק את אותה המשוואה. מה עשינו? העברנו אגפים. בודדנו את ז בחמישית, הוצאנו שורש חמישי, ומצאנו חמישה שורשים של התוצאה שיצאה שם, שאני לא זוכרת אותה, אבל זה היה... חמישה שורשים מסדר חמש של מספר מרוכב. אפשר היה לקחת אותם, לסכום אותם ולכפול אותם ולראות מה יוצא. מצד שני, יש לנו פטנט שמקצר את כל התהליך. מהו הפטנט? אנחנו יכולים להשתמש בנוסחאות V שכבר ראינו. אבל הפעם אנחנו נעשה את זה באמצעות פולינום. נסתכל על זה כשורשים של פולינום. הנה AN. כל מיני A'ים שמטפסים ואיבר חופשי. אז בואו נראה מי הם המקדמים של הפולינום שלנו. יש לי פולינום PZ, למה Z? כי למשתנה הפעם קוראים Z ולא X. PZ שווה ל-1 מינוס I, Z בחמישית פחות I. N שווה ל-5, מעלת הפולינום היא 5, יש לי חמישה שורשים. AN אצלנו זה A5, למה? אמרנו N שווה 5, הוא 1 מינוס I, זה המקדם המוביל של Z בחמישית. an מינוס 1 שווה ל a 4 שווה ל a 0 וכן הלאה, כל שאר המקדמים הם 0 ו a 0, האיבר החופשי יהיה מינוס i. זהו, עכשיו בואו נחשב סכום ומכפלה. שימו לב שאני פה ציינתי רק את aN, את an מינוס 1 ואת a 0. למה? זה מה שאני צריכה בשביל נוסחאות וייתה, אז רק אותם רשמתי. אבל שאר המקדמים, גם אם הם לא רשומים, רואים שהם 0. אוקיי, אז בואו נעשה. סכום השורשים מינוס a n מינוס 1 חלקי a n שווה ל-0 חלקי 1 מינוס i שווה ל-0. מפתיע? לא, כבר אמרנו. זה בעצם למצוא שורשים מסדר 5 של מספר מרוכב. ומה סכום שורשים של מספר מרוכב? תמיד 0. איך שלא נסתכל על זה, בסוף תצא אותה תוצאה. טוב, זה לא אמור להפתיע אותנו. בואו נראה מה המכפלה. המכפלה מינוס 1 בחזקת n a 0 חלקי a n. זאת נוסחת ויאטה. בואו נציב את המקרה שלנו. מינוס 1 בחמישית כפול מינוס i שזה a0 a0, חלקי an שזה 1 מינוס i. מה אנחנו מקבלים? מקבלים מינוס אם מינוס זה פלוס, i חלקי 1 מינוס i. תכפלו בצמוד של המכנה, תסדרו יפה, ומה שיוצא זה מינוס חצי ועוד חצי i. זה מה שיוצא לנו בסוף. תעשו לבד את החשבון, כבר עשינו כל כך הרבה כאלה, שאני סומכת עליכם שתסתדרו עם זה לבד. הלאה, בואו נראה את התרגיל הבא. שני סעיפים יש פה. הסעיף הראשון אומר, חשבו את סכום ומכפלת שורשי היחידה מסדר N לפי תכונות השורשים. מה שלמדנו על התכונות בשיעור הקודם. ועכשיו רוצים גם לחשב את הסכום, אבל בפטנט אחר, בשיטה אחרת. איזו שיטה אתם שואלים אותי? עוד רגע נגיע לשם ואני אראה לכם. אז בואו נתחיל מסעיף א', זה ממש פשוט, יש לנו נוסחאות שעושות את העבודה. סכום השורשים, אה, מסדר n של z שווה ל-1. למה z שווה 1? שורשי היחידה, אנחנו כבר מכירים את זה. מחברים את כל השורשים, תמיד יוצא 0. סכום השורשים של כל מספר, יוצא 0. זהו. מה עם מכפלת השורשים? נציב בנוסחה. זוכרים מה היא? בואו אני אזכיר לכם, המכפלה זה מינוס 1 בחזקת n פלוס 1, לא לשכוח, יש פה n פלוס 1, בווייטה זה n, נוסחת השורשים n פלוס 1, למה? כי היה לנו עוד מינוס שם, מינוס z, אם אתם זוכרים. כופלים בz, המספר שממנו הוצאנו שורש, שזה 1, מינוס 1 בחזקת n פלוס 1 כפול 1, זה מינוס 1 בחזקת n פלוס 1. רגע, התוצאה תלויה ב-n. נכון, עבור n זוגי נקבל שהמכפלה היא שלילית, מינוס 1, ועבור n אי-זוגי e נקבל שהתוצאה היא פלוס 1. זה מה שיוצא לנו. עכשיו, בב' רוצים שנעשה את החשבון בדרך קצת אחרת. בואו נראה מה נעשה כאן. בואו נסתכל לרגע על השורשים מסדר n. איך שורש n של 1, סיס 0 זה הזווית של 1, 360 k חלקי n, יוצא לנו שכל השורשים הם 360, בעלות חלקי n כפול k, כש-k מתחיל מ-0 עד n-1. מינוס כבר ראינו את זה, אני רק מזכירה לכם שאלה הפתרונות שיוצאים לנו. עכשיו, ניקח את השורש עבור k שווה 1, שזה סיס 360 חלקי n. ניקח אותו, נקרא לו אומגה. זה נראה כמו w, אבל זה לא, זה אומגה. עכשיו, אם אתם זוכרים, כשאני לוקחת את האומגה ומעלה בחזקת k, מה קורה לפי נוסחת דה מואבר? אני צריכה להכפיל ב-K את הזווית. אהה, אז במקום 360, יהיה לי 360 כפול K. אבל מה זה 360 כפול K? זה אחד השורשים האחרים. זוכרים? כשלוקחים שורש ומעלים בחזקה, מה מקבלים? עוד פעם שורש. זה נכון לשורשי היחידה, וזה מה שיש לנו פה. אם כך, דב אומגה בחזקת K יהיה שווה לאחד השורשים האחרים מסדר N של 1. נפלא. אם כך, אנחנו רואים שכל שורש זה מכפלה באומגה. יש לי אומגה, אומגה בריבוע, אומגה בשלישית, לוקחת אומגה, מעלה בחזקה, מקבלת שורש חדש. אז אני יכולה לתאר עכשיו את כל השורשים בתור סדרה הנדסית. הנה, אחד אומגה, אומגה בריבוע, וכן הלאה, עד אומגה בחזקת n-1. למה n-1? התחלתי ב-1, אני מסיימת ב-n-1. סך הכל אין שורשים. בסדרה הנדסית, אתם זוכרים, אנחנו אוהבים את A1 ואוהבים את Q. מי זה A1? 1. הנה, האיבר הראשון בסדרה. מי זה Q? אומגה. כי כל פעם עוברים, מפה לפה כפלנו באומגה, מפה לפה כפלנו באומגה, וכן הלאה, עד שמגיעים למספר האחרון. סכום של סדרה הנדסית, בואו נזכר איך עושים את זה. רק נשים לב שהאיבר האחרון, אומגה בחזקת N, הוא לא חלק מהאיברים שלנו, אבל אם ניקח את אומגה ונעלה בחזקת n, לקחתי שורש יחידה מסדר n, העליתי בחזקת n, מה אני מקבלת? את המספר שממנו הוצאנו שורש, כלומר את 1. בואו נשתמש בכל המידע הזה בשביל לעשות סכום של סדרה הנדסית. הנה, 1 ועוד אומגה ועוד אומגה בריבוע, עד אומגה בחזקת n מינוס 1, זו הסדרה שלי, אני מסכמת את הכל. מה אומרת לי הנוסחה? זוכרים אותה? A1 כפול Q בחזקת n פחות 1 חלקי Q פחות 1. רגע, אנחנו רגילים שהנוסחה הזו, כשכותבים Q פחות 1, זה בגלל ש-Q גדול מ-1. אבל אנחנו במספרים מרוכבים, לא לשכוח שאצלנו אומגה זה Q. אומגה זה Q, וזה מספר מרוכב. אין משמעות לגדול מ-1, קטן מ-1, ולכן אנחנו ניקח. q פחות מ-1, דבר אחד בטוח, אומגה הוא לא 1, אומגה בחזקת n הוא 1, אבל אומגה הוא לא 1, לא יהיה לנו פה חילוק ב-0 וזה מה שחשוב. בואו נציב את כל הפרמטרים שלנו פנימה, את a1, את q בחזקת n ואת q, מה נקבל? 1, a1 זה 1, כפול, אומגה זה q, יש לי q בחזקת n פחות 1 לחלק לאומגה פחות 1. רגע, אבל מה זה אומגה בחזקת N? אמרנו, זה 1. קיבלתי במונה 1 פחות 1, במכנה מספר שונה מ-0. אז מה התוצאה סך הכל? 0. לא מפתיע, נכון? הרי כבר עשינו את זה. זהו, עכשיו עוברים לתרגיל 3. A, קבוצת שורשי היחידה מסדר 15. כבר נתקלנו בקבוצה הזו בעבר. בואו נראה מה רוצים מאיתנו שנעשה עם הקבוצה הזו הפעם. אנחנו רוצים להראות, להוכיח, ש-A מכילה. לפחות שלוש תתי קבוצות שסכומם אפס, כלומר לקחת חלק מ-A ולהראות שכשאני אסכום את החלק הזה אני אקבל אפס. בואו נראה את זה. קודם כל אנחנו יודעים שכל קבוצה היא תת קבוצה של עצמה, לכן אני יכולה לקחת את כל A, ומה סכום האיברים ב-A? אפס, כי זה סכום שורשי יחידה מסדר חמש אז אנחנו צריכים למצוא עוד כמה קבוצות. אנחנו יודעים ש-z בחזקת 15 שווה ל-1, זה האיברים שנמצאים בתוך a, שורשי היחידה מסדר 15. מי הם? מזכירה לכם. סיס 360 k, הפעם מחלקים ב-15. 360 לחלק ל-15 24, אני מזהה מי הם האיברים שנמצאים שם. אני לא אתחיל לתרגם אותם, אני גם לא ממש יודעת איך, לייצוג אלגברי ולסכום ולראות מתי קיבלתי 0. אנחנו נשתמש בשיקולים קצת אחרים. הנה אני מזכירה לכם, קודם כל נסמן את A כ-W, הפעם זה W, לא אומגה, הן דומות, אבל רואים, זה W. W, W בריבוע, W בשלישית, עד האחרון שיהיה 1. זוכרים? אומגה בחזקת N יצא 1, הפעם זה W, וה-N שלי 15, הוא האחרון ברשימה. עכשיו אנחנו צריכים לזהות חלק מהאיברים האלה, לשלוף אותם החוצה ולהגיד, סכומם 0. בואו נראה איך נעשה את זה. ראינו באחד השיעורים הקודמים ששורשי היחידה מסדר 15 מכילים את שורשי היחידה מסדר 5. סימנתי לכם פה מי הם? W בשלישית, W בשישית, בתשיעית, בשתים עשרה ואחד. אלה שורשי היחידה מסדר 5. כבר דנו במקרה הזה. רגע, אז שורשי יחידה מסדר 5, למה שווה הסכום שלהם? לאפס. אז הנה יש לי פה תת קבוצה של A, שסכום האיברים שם הוא אפס. רגע, אבל זוכרים מי עוד נמצא שם? שורשי היחידה מסדר שלוש. הנה, אני גם אומרת לכם מי הם? W5, W10 ו-1 האחרון. סכומם אפס, שורשי יחידה מסדר שלוש. מצאנו עוד שתי קבוצות. והנה תרגיל רביעי ואחרון. יש לנו שלושה מספרים שהם שלושת שורשי היחידה מסדר שלוש. לקחתי את שלושת השורשים. מה אנחנו רוצים לעשות איתם? אנחנו רוצים לחשב את הסכום. Z1 בחזקת 1948, ועוד Z2 בחזקת 1948, ועוד Z3 בחזקת 1948. שנה נחמדה 1948. טוב, בואו נראה מה הפתרון של הדבר הזה. דבר ראשון, אני מבחינה ש-1948 שווה ל-3 כפול איזשהו מספר, 649, אבל הוא לא כל כך משנה, ועוד אחד. למה אני עושה את זה? זוכרים? פעם, פעם חישבנו את חזקות i, נעזרנו בעובדה ש-i ברביעית שווה ל-1. לקחנו מספר טבעי וחילקנו אותו ב-4 עם שארית. הפעם אנחנו נעזר בעובדה ש-z1 בשלישית, z2 בשלישית ו-z3 בשלישית שווים ל-1. ולכן במה אני מחלקת את המספר? ב-3. אז יש לי 3 כפול איזושהי שהיא מנה, 649 אבל היא לא ממש תעניין אותנו, ועוד אחד. אחד זאת השארית, כשמחלקים את 1948 בשלוש. אני מניחה שאתם זוכרים איך מחלקים מהר בשלוש, נכון? עושים את סכום הספרות, יש לי פה 12, 21, 22. 22 לא מתחלק בשלוש, 21 מתחלק בשלוש, ולכן השארית יוצאת אחד. טוב, עכשיו בואו נראה מה קורה עבור J ששווה ל-1, 2, 3. הם מתנהגים אותו דבר, אני בודקת אחד מהם. ZJ בחזקת 1948 שווה, במקום 1948 בואו נציב פנימה, 3 כפול משהו ועוד 1. 3 כפול 649 ועוד 1. עכשיו נשתמש בחוקי חזקות. יש לי ZJ קודם בשלישית אני מעלה, ואז בחזקת 649, ועוד 1 פירושו כפול ZJ. רגע, זוכרים מה זה Z... ZJ בחזקת 3? זה 1. 1 בחזקת כל דבר זה 1. בגלל זה 649 לא ממש מעניין אותנו. אז כל הביטוי הזה שווה לאחד. מה קיבלנו בסוף? אחד בחזקת 649 כפול ZJ, שזה ZJ. אם כך, כל אחד מהאיברים האלה, בחזקת 1948, זה כאילו לא עשינו כלום, לא העלינו בשום חזקה. אנחנו מקבלים ש-Z1 בחזקת, ועוד Z2 בחזקה, ועוד Z3 בחזקה, זה בעצם כמו Z1 ועוד Z2 ועוד Z3. ולמה שווה הסכום הזה? נו, כרגיל, סכום שורשי היחידה מסדר 3 שווה ל-0. לכן הסכום הזה הוא 0. בלי שבאמת חישבנו מה התוצאות הספציפיות שיוצאות שם. זהו חברים, סיימנו להפעם. תודה רבה לכם.